לא יאמן מה שידור של שתי דקות בטלוויזיה מסוגל לעשות. את יודעת שאתמול התראיינתי אצל מיקי סיוון? מיקי סיוון הזאת כל כך מעוררת השראה. אתמול אחרי השידור, כל המשפחה שלי הציפה אותי בטלפונים, אמא שלי התקשרה להגיד לי שכל הדודים שלי הרחוקים התקשרו אליה, והמורה שלי מכיתה ג' איזה מטורף זה, אה? מטורף. הכל בסדר, נט? אצלי לא ממש. אוי, נכון, אני יודעת, סליחה. סתם, אני עייפה למות. חזרתי מהבית חולים בזה אחת בלילה, ועכשיו אני עוד צריכה לחזור לשם. וואלה. מזל שדניאל היה איתי, הוא היה מקסים. צריכה משהו? את רוצה שאני אביא לך משהו? לא, זה בסדר. סופי, שומעת רגע? אתה לא רואה שאנחנו בשיחה אישית? וואו, סליחה. לא משנה, אוקיי. לא, זה בסדר. כן? שכחו לשלוח למכבסה את המדים שלנו, ועכשיו אין לנו בגדים נקיים. מה? מה, יש לנו משחק חוץ עוד 3 שעות, אין לנו מה ללבוש. מה אתה רוצה, שאני אלך לכנרת ואשטוף לך את המדים? לא יודע, את הקפטנית שלנו, את אמורה לטפל בבעיות האלה. בעיות? עומדת מולך חברה שלך, שאח שלה שוכב בבית חולים, וזה מה שמעניין אותך? כביסות? אוקיי, לא משנה. היי, רון. אם אתה כבר בקטע של כביסות, תעשה טובה, קח את זה. בנים יכולים להיות לפעמים כל כך אטומים. לשחות או לא לשחות? זאת השאלה. מה זה אומר בכלל שחיטה? אין לי מושג, אני חושב שזה חשוב. זה לא התפוצץ עליי עכשיו, נכון? יש פה כמה תוכניות. אולי כדאי שנלך על שחיטה כפולה? לא, אומרים שכדורסל זה מסובך, אה? טוב, יאללה. על החיים ועל המוות. יכול להיות שזה המייבש? בואנה, אחי, רציתי להגיד לך, אתה אחלה די-ג'יי. באמת? כן. באמת אתה חושב? כן, לגמרי, הבאת אחלה תקלוט בנשף. וואלה. כן, אחת ההחלטות הטובות של סופי. כן. כן. אז מה, אחי, לוקחים עליו מניצחון, אה? חסר לי שלא, אחרי הפדיחה של המשחק הקודם. אל תדאג, אחי, פשוט תמסור לי ויהיה בסדר. אוקיי. תגיד, אחי, זה התאורה פה או שזה יצא ורוד? אימאלה, מה זה? שיט. יופי, מעולה, מדהימה. היי, מה זה? מצחיק אותך? בגלל הבגדים האדומים שלך, אנחנו רואים כמו איזה דובונה אכפת לי. מעניין שמה שאתם לא יודעים לכבס, כולה להפריד צבעים, מה כל כך מסובך. נכון, סליחה שאנחנו לא רואים מספיק תוכניות בוקר, באמת, סורי. עכשיו, מה זה? אם אתם המעודדות, מי הולך לשחק? מצחיק. בדיוק אני מחפש לצעוק על מישהו. שכחו לארגן לנו עשה, אין לי מושג איך נגיע למשחק. מה? איך זה קרה? זה פסה, מה נהיה? מה קורה פה? אם אנחנו לא מפעילים למגרש, זה ישר הפסד טכני. תאמין לי, איך שאתם נראים אולי עדיף כך. מה עדיף ככה? גרשון, בסדר, זה חוצה. אני מראה את הכל שירות, אתם נראים. מה אנחנו נראים? אני משאירה את הכל על הזה. אז אני צריך לדבר על זה עכשיו. כן, כן, דבר אלו בעצמך. שיעבית, אני אתן לכם הפרטי שלו.